חשבתי על זה שהרבה פעמים אנחנו מרגישים מתוסכלים, תסכול נורא ממה שקורה לנו בעולם, ושבאמת מסביבנו כאילו הכל נראה מטורף, כאילו כל רגע רוצים מאיתנו משהו ואנחנו צריכים להיות מוכנים למשהו, וכל רגע יש ניסיונות כאלה שבהם אנחנו צריכים להתבטל למה שיותר נכון ומה שיותר חשוב. בעצם זה נקרא העניין של הבחירה. כל הזמן אנחנו צריכים לבחור. עכשיו, הקושי הוא שבאמת, כאילו, זה קושי עצום, שהבחירות האלה הן מנוגדות להיגיון שלנו, מנוגדות לרצון שלנו, מנוגדות לצרכים שלנו, לפחדים שלנו, לכיסופים שלנו. לפעמים זה מצד טוב, שאנחנו שואפים לדברים שנראים לנו יותר טובים, לפעמים מצד שאנחנו מפחדים לגשת לדברים האלה. לפעמים זה מצד רע, שנראה לנו שוואו, אנחנו נמשכים מוכרחים להגיע למקומות לא טובים, ואנחנו לא רוצים להיות שם. ובאמת בעצם זה כל העניין של הבחירה, שבאמת קשה לנו עם העניין של הבחירה. עכשיו, למה קשה לנו? שוב, בגלל שבאמת הבחירה שכביכול נדרשת מאיתנו, שאנחנו מאולצים לבחור, היא בחירה שהיא מנוגדת את השכל שלנו ואת הרצון שלנו ואת ההיגיון שלנו. אבל ואז בעצם כאילו חשבתי עם עצמי, האם יש לי את היכולת לעמוד בניסיון הזה? כי זה ניסיון טורף, כי יש מלא מה לעשות וכל שנייה צריך לבחור, רציתי להבין עם עצמי אם אני מסוגל לעמוד בניסיון הזה, שאני לא מסוגל לעמוד בניסיון הזה. ואז הבנתי שעצם זה שאני שואל את השאלה הזאת, זה מלמד שאני כן מסוגל לעמוד בניסיון הזה, כי אחרת לא הייתה לי האופציה, כאילו רק הייתי יושב ובוכה. אבל באמת אני כאילו כן בעצם מחפש את הדרך איך להשיג את זה, סימן שיש לי בפנים את האמונה שאני כן מסוגל להגיע לזה. עכשיו, זה קשה, זה לא שעכשיו וואו, איזה פתרתי את הבעיה בזה שאני מבין שאני יכול. לא. איך אני אצליח? כאילו זה כאילו שאלה, איך אני אצליח לעמוד בכל שני הניסיון, כמו שכתוב, לרגעים תבחננו, שבן אדם עומד בבחינה, בניסיון, כל רגע, כל שנייה. אז הבנתי שבאמת התובנה הזאת של היכולת לעמוד בניסיון היא כאילו תלויה בזה שבן אדם יבין שבעצם אין ניסיון. מה הכוונה? למה בעצם יש לי בחירה? למה קשה לי לבחור? אמרנו את הנקודה הזאת, שבעצם הקושי להבין מה לעשות, כי בעצם הניסיון הזה עכשיו מאתגר אותי לעשות דבר שאני לא רוצה, או שאני מרגיש שהוא לא הגיוני, שהוא לא נורמלי, שהוא אבסורדי בשבילי. הקושי הזה הוא בעצם מה שגורם לי שהחוויה הזאת תהיה כל כך קשה. זה למה אני בעצם לא עומד בניסיון. עכשיו, אני כאילו כל הזמן במוח שלי אומר לעצמי שכאילו למה הגעתי למצב הזה, למה הוא אומר לי ככה, למה המציאות מכריחה אותי לככה, למה היא מאלצת אותי לזה או לזה. כלומר, אני מגיע למקום הזה מתוך כך שנראה לי שמישהו אחר מחייב אותי למשהו שהוא, או שהגוף שלי מחייב אותי למשהו שאני לא מסוגל לעמוד בו. אבל באמת כל זה לא נכון. למה? כי באמת אין בחירה, יש רק תחושה של בחירה, יש אשליה של בחירה. אבל באמת העולם הוא פשוט, הוא קורה. כלומר, אם אשתי נמצאת באיזה לחץ, או אם הבוס מתקשר, או אם שוטר עצר אותי, זה לא משהו שהוא בידיים שלי. כלומר, בדיוק באותה מידה היא הייתה יכולה לא להתעצבן, או שהוא היה יכול שתיכנס לו שיחה אחרת שנייה קודם לפני שהוא חייג, והוא לא היה מצליח לעבור לחייג אליי, או שהשוטר היה עסוק לקבל וואטסאפ מחברה שלו בטלפון. כאילו, אני לא יודע מה היה יכול להיות, אבל הכל היה יכול להיות שהיה מונע מהדבר הזה להתרחש, חוץ מזה שבאמת פשוט זה מה שקורה. כלומר, וזה גדול ממני, ואין לי בחירה במה שקורה עכשיו. אני כן חווה את הבחירה, אבל באמת אין לי אותה. וזה בעצם החוויה של העולם, שאנחנו חווים כאילו שיש לנו בחירה, אבל באמת אנחנו מולכים לגמרי. אנחנו פשוט נמשכים מסיטואציה לסיטואציה, כי גם אם נגיד עכשיו נכשלתי בניסיון, ובחרתי כביכול לא טוב, התפרצתי וצעקתי, ולא יודע מה, נפלתי לפחדים שלי, וזה כאילו אחר כך אני מכה על חטא ואומר, אוי, למה עשיתי ככה? איזה טעות, הייתי יכול עוד שנייה להיות סובלני. לא הייתי יכול להיות סובלני, אני כבר תכף מתתי, כאילו, אני תכף משתגע.
אז זה כל העניין, שבאמת אין בחירה, כי לא היה לי כלים לעמוד בניסיון, ולכן נכשלתי. אבל בזמן שעמדתי בניסיון, אז כן היה נראה לי שאולי יש לי בחירה. אבל זה בעצם החוויה, שאנחנו פשוט חווים את העולם כאילו שיש בחירה, אבל באמת אין לנו בחירה. עכשיו, אם מבינים את הדבר הזה, שבעצם באמת אין בחירה, ופשוט מה שקורה, קורה, אז זה לא שעכשיו אנחנו נגיד, אוקיי, אז כאילו, יאללה, מה אכפת לי, כאילו, יותר זה לא מעניין אותי. אני לא, כאילו, לא אתאמץ יותר, לא, ההפך, אדרבה, בנקודה הזאת, שאני מבין שכאילו זה מה שקורה, אז אני יכול להבין שעכשיו אני יכול לנשום, כלומר, שאני יכול להירגע, שאני יכול בעצם להוריד את העומס מעל עצמי, ולהבין שפשוט זה החיים. ומתוך החיים האלה אני יכול להתחיל בעצם להאיר את האור של הנשמה שלי, ופשוט לאהוב בצורה אינסופית ולא להתאכזב. ולא לקחת את הדברים בצורה אישית שהורגת אותי כל פעם מחדש כשמשהו מתפרק ולא הולך כמו שאני רוצה. אז אני יכול לנשום ולהבין שפשוט אשתי צריכה אותי ושהילדים זקוקים לי ושהמערכת היא תובענית ושהעולם הזה הוא דורסני ושדברים כאן הם מורכבים ושלא הכל סוכר בדבש. אלא שאני פשוט צריך להתחזק ופשוט אני צריך להאיר את האור של הנשמה שלי ולהיות כמה שאני יכול להיות יותר טוב ולהיות יותר רגוע. ויותר נושם, ולהקרין יותר סובלנות, ויותר אהבה, ויותר ממה שאני מאמין שבאמת יש בי בתור נשמה. ואז אני יכול גם להאיר את האור הזה לסובבים אותי, ולתת להם השראה, כמו שהפנים של משה קרנו, אז האור הזה השפיע על האנשים מסביבו. אם אתה רואה עכשיו משהו נורא יפה, זה משאיר עליך רושם. כשהנשמה שלך מהירה, כשאתה בוחר להתבונן, באור של הנשמה שלך ולחיות מתוך הנשמה שלך, אז הנשמה שלך מוקרנת. גם אם אנשים לא רואים את זה, היא מקרינה, ואנשים רואים את זה וזה משפיע עליהם. והנשמה היא אלוהית, ואז בעצם אנשים רואים אלוהות. ואז משה נהיה ממשה איש אמת, משה עבד השם, ממשה המנהיג, ממשה מה שלא יהיה. הוא הופך להיות כמו שאיש האלוהים. כלומר, שאנשים מסתכלים עליו והם רואים את האור שהם לא יכולים לעמוד בו, זה אור של הבורא. ואז אנשים כאילו מקבלים הערה לנשמה שלהם כתוצאה מזה שהם רואים שהנשמה שלך מהירה. ובאמת זה בשבילי, אוי, בשבילי זה חיזוק עצום לדעת שכן, אם אני אתבונן פנימה ואני אראה את הנשמה שלי ויזהה אותה, אז הנשמה שלי גם תשפיע לטובה על הסובבים אותי. ואז ככה הוא בא לציון גואל, ולשווה פשע ביעקב נאום אדוני.